השמש לא אחרינו. לא בנפרד. דבר. משה, דבר. שלום עליך בשמה שעד. מציע בשמה שעד. איזה חיים אנחנו עושים פה, חבר'ה, חבל לכם על הזמן, איזה חיים. מי שלא בא איתנו... מי שלא בא, הפסיד, בגדול. אוקיי. איזה בוקר, סבח לכם. חבל על הזמן. זאת ליגה אחרת, זאת ליגה אחרת. אנחנו עושים חיים בסיפוריה. זאת ליגה אחרת. יצא? יאללה, הפכת להיות סובלני. אנחנו עושים חיים. לאט. כן. כן? עכשיו מהמעבורת היה ברכב אלינו, ואחריו משה נע ברכב הסקטרווין עם מר עמוס אליעזר, ואנחנו ממשיכים לאורך נהר הדנובה לטייל וליהנות מהנופים המרהיבים בנפלא.
חבר'ה, עברנו חוויה באמת שלא רואים כל הזמן. עלינו על מעבורת שלקחה אותנו עלינו בצד על השני. מוקש אתמול בלילה. ומה לעשות, זה לא מה שאנחנו... תסביר על המקום הזה. זאת מצודה מהמאה ה-12, שלט בה הנסיך הבוחר רותם, ששלט בכל ברך הדנובה על כל כפריה ובנותיה. השליט הזה היה מאוד אכזר, לא הולכים על המתינים שלו. לא, זה עיבים. במיוחד על הנתינות ועל הנותנות. הנה שם מישהי מתאבדת, אליעזר היה שמח מאוד. קצי, יאללה, קפצו. אליעזר. נפגשנו במקרה במר עמוס, שהוא אחד ממנהלי בנק לאומי, שיסביר לנו על המקום הזה. והנה המזכירה שלו. המזכירה שלו. איפה אנחנו נמצאים ומה אנחנו עושים. כן. בית ספר לרכיבה. כן. עכשיו מהידע האישי, באיזה מקום אנחנו נמצאים, מר עמוס? מאחרינו בית ספר לרכיבה בסגנון ספרדי של... דיה? דיה? דיה. כן. לא, אבל במיוחד יש פה את הנושאים של סילבר קולקשן, האוסף של הכסף של הנסיכה סיסי. אני צריך פה את מי שיפתח לנו את השערים, העוצר של התערוכה, אליעזר. ואחר כך אנחנו נעשה אתנחתא בקונדיטוריה דמה, שזה הקונדיטוריה הכי מפורסמת וטובה. נאכל איזה קירשטורטה. נו יאללה, דבר, יאללה. יאללה. נו דבר, מה זה היה, מה זה? אני מקליט. מייצגות את ארבעת המפעלים הגדולים של הדנובה.
Hannover 1 war auch für Ips.